مي بفنين؟ ملكات انجليا، يا استماع بامون بيكنجهام بشيوطيم هذا. ادوري! بشيوطيم شو سنيف قداش قرايا؟ ليش تزمين مكان مروش؟ عد اكتوبر اكل فول بوك. على طول יש פה תור, אנשים מחכים! דק, רגוע, מה קרה? סבלנות יש? סבלנות אמרת לפני רבע שעה. איך, באמת, עם ספורט לפיזיק. אני לא מזכיח כבר. שש. נעזב כאן. יותר מדי עציות, אולי רב... קדש, ב-15 עבדים. 20. רק אנטולי לבד, זה כמו 5. בבוקר אמר אני 6. זה לא מחמאה, אנטולי. רגע, אז לא הבנתי. כל העובדים צריכים להשתמש באותו תא שירותים? לא ביחד, כן?